האם אנחנו צריכים לאהוב את הגוף שלנו בכל מצב שהוא נמצא? זו שאלה שאני מתבחבשת איתה הרבה, כי היו תקופות בחיים שלי שאני מאוד מאוד לא אהבתי איך שהגוף שלי נראה. היו תקופות שלא אהבתי דברים מבחינת התפקוד של הגוף שלי. היום רואים eh, הרבה במדיה חברתית מנגד, כאילו כ, כמסר נגד האידיאליזציה של גוף מושלם, רזה, רגליים דקיקות וארוכות וכאילו חזה גדול וכולי, איזושהי תנועה של נשים eh, בעלות גוף מאוד מאוד גדול, שטוענות שצריך לאהוב את זה בדיוק אותו דבר וזה סקסי בדיוק באותה מידה וכאילו אנשים עם גוף גדול צריכים להיות מרוצים עם הגוף שלהם בדיוק כמו שאנשים עם גוף אה, כאילו רזה יותר. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל וברוכים הבאים לבלוג השבועי שלי. ולוג שפעם בשבוע אני מעלה נושא ש... ראוי להעלות אותו, אם זה בהקשר לאוכל, אם זה בהקשר להרגלי האכילה, ואם זה בהקשר לאיך שאנחנו רואים את עצמנו, אוהבים את עצמנו ברמה של הגוף שלנו. קודם כל בואו נזכור שמה שמאוד מאוד חשוב זה שהגוף שלנו זה לא רק איך שהוא נראה. זה לא, הגוף שלנו לא uh, מוגדר במספר הקילוגרמים שרואים על הצג הזה שנקרא משקל דיגיטלי לגוף. הגוף שלנו לא מתחיל ונגמר במידת הבגדים, או אם הטיוסיק גדול, או אם יש צלוליטיס על הרגליים. לא בזה זה מתחיל ולא בזה זה נגמר. הגוף שלנו הוא מורכב מהמון המון דברים. יש לי עיניים, יש לי שיניים, יש לי... Uh, איך הגוף שלי מתפקד, האם הרגליים שלי סוחבות אותי, לא רק אם הן דקיקות או עבות יותר, האם הכליות שלי עבדות, האם מערכת העיכול שלי עובדת כמו שצריך, כן, האם הצוואר שלי כואב או לא כואב, או הגב שלי. הגוף שלנו מורכב מכל כך הרבה יותר ממה שרק רואים במראה, וזה משהו שהרבה פעמים אנחנו, אני לא אגיד שאנחנו שוכחים את זה, אבל אנחנו לא מתייחסים לזה מספיק ונותנים לזה מספיק משקל. זה לדוגמה אחד מהדברים שאני מאוד מאוד מתרגלת עם, uh, בתוכניות שלי. זה להתחיל להתייחס לגוף לא רק כאיזה משהו שמציג את הנראות שלנו או איך הבגד נראה עליו, אלא גם כאילו מה הגוף עושה. לא רק איך הוא נראה, מה הוא עושה. ואני חייבת להגיד לכם שגם בעניין של איך הוא נראה וגם בעניין של איך הוא מתפקד בגוף שלי, היו פעמים שמאוד מאוד לא אהבתי את מה שקורה שם. היו. זאת האמת. והאם זה אומר, לדוגמה, שאני לא אוהבת איך שהגוף שלי נראה? זה מה שאני חוששת לפעמים בעניין הזה של התנועה של כאילו להגיד שנשים... בעלות גוף גדול, כאילו, אפשר להגיד, כאילו, אנשים עם משקל גוף מאוד גדול, שזה יפה גם, זה מה שאני אומרת, ו, ותמיד כאילו, יש דברים טובים בעניין, ויש דברים לא טובים. מצד אחד זה נורא טוב לצאת מהפלונטר הזה, שגוף מידה 38, עם מותן כזה, ואז עוד קצת כאילו ביריכה, וכזה כזה עומד יפה וזה. זה הדבר היחיד שמקובל ובסדר, וכל מה שמעבר לכך, כאילו, הוא לא בסדר, וצריך להתבייש בו. ברור שזה גרוע, ופאט שיימינג זה נורא, כאילו, לעשות כזה שיימינג לנשים, אה, או גברים, עם גוף, כאילו, ש, שיש בו שומן, אני חושבת שזה ממש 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 נורא, אוקיי? אבל, גם אני חושבת שצריך להיזהר, מאיזושהי דה-לגיטימציה שאם מישהו לא אוהב איך שהוא גוף שלו נראה והוא רוצה לשנות את זה, או הוא לא אוהב משהו בגוף שלו והוא רוצה לשנות את זה. כי כשאני שקלתי, האמת, כשאני שקלתי 15 קילו יותר מהיום, לא אהבתי את זה, ולא אהבתי את זה בהמון רמות. לא אהבתי איך שזה נראה, אבל גם לא אהבתי איך שאני מרגישה עם זה. לא אהבתי שאני צריכה לסחוב עוד 15 קילו. כי זה אייף אותי, וזה גרם לי כאילו כל הזמן להתקל בדברים, וזה גרם לי כשאני יושבת בכיסא שיהיה לי פחות נוח, וזה היה המון המון דברים שהיה, זה גרם לי לשפשופים בעור, ו... ודברים שממש לא אהבתי אותם, ולכן עכשיו חשוב חשוב מאוד להבין, מי שלא אכפת לי אם היא ב 55 קילו, או 130 קילו, והיא מרוצה, והיא חיה טוב עם איך שהגוף שלה, והיא בריאה, וכאילו היא מרגישה שהכל סבבי בבי מי אני לשפוט אם זה דבר טוב בשבילה או לא? אני, אני בסדר גמור עם, ה, עם הדיאלוג הזה. יחד עם זאת, אני חושבת שחשוב לתת מקום לחוסר שביעות רצון מהגוף. וכאן ההבדל. אבל יש הבדל בין לא לאהוב משהו לבין לא לקבל אותו. כשמשהו לא מקובל עליי, זה אומר בעצם שזה לא עניין של אוהבת או לא אוהבת, אלא שאני נלחמת בו, שאני נאבקת בו, שאני עושה מה שאני רק יכולה, כאילו, שזה לא, ש, שזה ייעלם. וזה בעיה. כאן הבעיה. הלא בעיה אם אני אוהבת או לא אוהבת, הבעיה אם אני מקבלת או לא מקבלת. אותו דבר עם הבן זוג שלי, כן? יונה, אני חיה איתו שלושים עם, כאילו עם האיש שלי שלושים ו... טוב, אני לא טובה בספירות. לא, זה כזה כבר כאילו שלושים ושש שנה, בסדר? יש דברים שאני לא אוהבת בו. יש דברים שאני לא אוהבת בו, שאני לא אוהבת אותו בו. די מהיום שהתחתנו או שהכרנו, אבל אני מקבלת אותם, כי אני מבינה שזאת עסקת חבילה, ואני אוהבת אותו כבן אדם במכלול מאוד, ולכן אני מבינה שיש דברים שאני לא אוהבת בו, אבל אני מקבלת אותם. להגיד לכם שזה תמיד קל לי? לא, אבל אני מקבלת שזה חלק מהחבילה. אותו דבר עם הגוף שלי, להגיד לכם שאני היום נהדר לי, כאילו בכל זה? לא. יש דברים שהייתי רוצה שהם יהיו אחרת, יש דברים שאני לא אוהבת ברגליים, כאילו בגוף שלי, אם זה בנראות שלו, אם זה בתפקוד שלו, אבל אני מקבלת אותם. אני מקבלת את הגוף שלי איכשהו, היום, כפי שהוא. וכשאנחנו מקבלות מצב, כולל הגוף שלנו, איך שהוא, משם אפשר לשנות. כי משם אפשר לקחת נשימה עמוקה, ולהתחיל תהליך ושתהיה סבלנות ויהיה את הנחישות ו ואפשר להבין שהלשונות אולי ייקח זמן ואולי זה תהליך וזה לא כזה זבנג אמרנו, לוחצים enter ויוצאת התוצאה ולכן הרי זה זה מה שחשוב לא העניין הזה של האם אני אוהבת או לא אוהבת אבל לקבל ולקבל ממקום של אהבה לקבל ממקום של אהבה זה לא אותו דבר כמו לאהוב, זה להבין שיש מציאות מסוימת ואני חיה עם המציאות הזאת. ואם אני מבינה שאני רוצה לשנות את המציאות הזאת, אז אני עושה פעולות שישנו את זה. אני תמיד אומרת לאלה שמתקשרים אליי ומבררים על הסדנה, משקל בריא וראש חופשי, על התהליכים של ליווי אישי איתי, השינוי האמיתי מגיע מבפנים כשאנחנו מבינות, כן, שקודם כל שאנחנו מבינות שצריך, שאין פה אינסטנט, אין פה שום, אה, שום תהליך זריקה, תרופה, אה, אה, לא יודעת מה, כאילו מכונה, אה, היפנוע, לא יודעת מה, היפנוע, אין שום תהליך שיכול לעשות שינוי אמיתי אינסטנט. אולי יש דברים שיכולים להתניע תהליך, זה כן. לדוגמה שואלים אותי לדוגמה תרופות לירידה במשקל. אם זה בשביל להתניע תהליך, זה דבר אחד. אבל להבין שזה הפתרון, זה מה שיביא לפתרון, זאת הטעות. וזאת אני חושבת הטעות, אחת מהטעויות הנפוצות. למה? אנשים שעושים מאמצים לירדת במשקל כי הם לא אוהבים את העודף משקל שלהם והם רוצים לרדת כדי שיהיה להם טוב יותר. אני חושבת שזה לגיטימי. זה לגיטימי לרצות לירדת במשקל כדי שיהיה לי נוח יותר בתוך הגוף שלי. כי כשאני הייתי 15 קילו יותר, לא היה לי נוח בגוף שלי. ובהמון רמות, לא רק ברמה של הנראות גם, אבל לא רק, ואני חושבת שזה לגיטימי, אבל אני אומרת כדי להבין, כאילו באמת להגיע למקום אחר, צריך להבין שזה תהליך שלוקח זמן. כמה זמן? לא חודש, לא חודשיים אפילו. זה לפחות, שינוי אמיתי קורת לפחות לפחות שנה. לפחות. כדי באמת כאילו להיפרד מדפוסים ישנים, לאמץ דפוסים חדשים, לשנות, לעשות את הסוויץ' בראש, לאמן שוב ושוב ושוב את החשיבה השונה הזאת בראש, לעשות עוד פעם את הפעולה. וזה לא עובד ולעשות עוד פעם, וזה לא עובד ולעשות עוד פעם, ועוד פעם ועוד פעם. ועוד פעם. שמעתי אישה, ציטוט מאוד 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 יפה. של חברה שלי, שהיא אמרה שאולי לפעמים אנשים מאבדים אמון אה, בעצמם אפילו, כי כל פעם כאילו הם מתחילים מחדש ולא מצליחים. ואני מוחא להם כפיים שלא ויתרו. שכל פעם מנסים לחדש ולא מוותרים. כי זה תהליך, זה לא משהו שקורה באינסטנט. וזה החוסר מקובלות בעיניי. העניין הזה שמצפים שאם אני רוצה שמשהו יהיה אחר, אני אעשה משהו, וזהו, ואז אני אשתנה. וזה לא, השינוי הפנימי, צריך לדעת איך לשנות את הדיבור, לעשות, לדעת איך לעשות את השינוי. זה קונץ לא קטן, למצוא את הדבר שמתאים לי, להבין, אבל הסוויץ' בראש, זה העניין. זה לשנות את כל הדיבור הפנימי. אני עוד לא מכירה לא אישה ולא גבר שבאמת אה, ירדו במשקל או שינו משהו משמעותי לאורך זמן בגלל מבוט על הראש. ענישה לא עובדת. מה שעובד באמת זה לבוא ממקום של קבלה. להבין, לקבל את מה שיש כרגע ומהמקום הזה כל לה, להתמיד, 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 להתמיד ולשנות. להתמיד ולשנות, להתמיד ולשנות. וזה בדיוק מה שאני, הגישה שלי, גם ללקוחות שלי וגם לעצמי. אני לא מושלמת, הגוף שלי לא מושלם, התפקוד שלו לא מושלם, אפילו האכילה שלי לא מושלמת. אבל היום אני נמצאת במקום שאני יכולה לחיות עם החוסר מושלמות הזאת בשלום. וזה שאני, מה שאני, הייתי מאחלת לכם, ש, שתחיו עם עצמכם בשלום, לא במלחמה, לא במאבק, כי מהמקום של השלום, מהמקום של הקבלה, מהמקום שאני מכילה בתוכי את הדברים גם שאני פחות אוהבת אותם, משם אני כבר יכולה לצמוח הלאה, ובאמת לעשות את השינויים האמיתיים. וזה מה שאני מאחלת לכם לשבוע הזה. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע מקסים, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואני מקווה שנתראה שוב בשבוע הבא, יום ראשון, בלייב השבועי, ציפי לייב, כל יום ראשון בשעה אחת אני כאן איתכם. בבקשה, אם אהבתם את המסר, תעשו לייק, תעשו שייר. אם אתם רואים את זה ביוטיוב, הרשמו לערוץ שלי. ותלחצו על הפעמון וככה תוכלו לקבל הודעה כל פעם שיוצאת סרטון חדש. ביי ביי.